רגע, לא. תראה, כי ברגע שאתה לא מבין את עצמך, אז אתה אומר, רגע, אבל אני רוצה את זה ואני לא עושה את זה. אבל אם אתה כנים את זה, אתה אומר, אבל כן, אבל לא רוצה את זה מספיק. כן. לדוגמה, נגיד, הפרעות קשב וריכוז. כאילו אם אתה נעשה הפרעות קשב וריכוז של ילדים. יש לו הפרעת קשב וריכוז. לימדתי בבית ספר של חייל ילדים. כן, עכשיו למי יש הפרעת קשב וריכוז אמיתית? לפסיכולוג שאמר שלילד יש הפרעת קשב וריכוז. הפסיכולוג לא מרוכז. אז אמר, טוב, הילד הזה יש לו הפרעת קשב וריכוז. לא לילד יש הפרעת קשב וריכוז, לך אתה לא מרוכז, אתה לא קולט שאין לו הפרעת קשב וריכוז. אתה עד כדי כך לא מרוכז. למה? אין דבר כזה בן אדם לא מרוכז. כל אחד מרוכז, זה משהו אחר. הוא עכשיו מתחיל לשיעור, הוא מרוכז בפרפרים שבשמיים. הוא מרוכז, זה משהו אחר, הוא מרוכז בשיעור המוחלט של השיעור. אין דבר כזה למרוכז. תחליט שהשיעור הזה יהפוך למשחק, תראה בשנייה אחת הילד הזה נהיה מרוכז. כל אחד מרוכז במשהו. עכשיו... אלא כמה אתה רוצה את זה. נכון, אין דבר כזה חוסר יכולת להתרכז. אתה מאוד, יש נגיד את הקטע שבן אומר, אני אף פעם לא מצליח להתמיד בשום דבר. אז במה אתה מתמיד? בלא להתמיד בשום דבר. אתה עקבי בלא להיקשר, נגיד בן אומר, אני לא מצליח להתחייב, נגיד בזוגיות. אתה מתחייב ללא להתחייב. אתה מחויב ללא להתחייב. אין דבר, אה? זה לא טוב, כאילו, מה... אני לא יודע אם זה טוב, אני רק אומר על העיקרון שכל דבר יש לו שני צדדים. זה כמו נגיד, על הקטע שאתה, אתה לא באמת יש חוות קשב וריכוז, אתה פשוט מרוכז, זה משהו אחר, פשוט זה לא מעניין אותך. כן, אתה מפריע למורה. המורה מפריע לך ליהנות. לא, זה באמת ככה, המורה מפריע לך ליהנות. לוקחים ילד קטן שהחיים שלו טובים מהמלילים אותו, הוא יושב על כזה. עכשיו בוא נספר לך מה קרה לפני 1,000 שנה. זה מעניין אותי. תן לי לשחק בחוץ. ואם מהמלילים אותו, אז אומרים, למה הוא לא מצליח להתרכז? ואז נותנים לו כדורים. ואז הופכים אותו לפסיכי. ואז אם הוא גדל, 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 נהיה פסיכילוג. הבנת? כן, הבנתי.